מאות בני אדם ליוו אחר הצהריים לדרכו האחרונה את הפרשן הצבאי של חדשות 12 רוני דניאל, שנפטר במפתיע בתחילת השבוע. קשה ועצוב מנשוא ללוות חבר, וחבר שהוא לא סתם חבר, אדם, קיבוצניק, פטריוט, עיתונאי, מנץ' אומרים. 5-4-3-2-1, אתם מתחילים בסאונדאפ של תותחים יורים שאנחנו צילמנו בבוקר. מעבר לדמותו הקשוחה שהשתקפה במשך עשרות שנות שידור בטלוויזיה, היה דניאל גם חבר נפש של הצלמים, והם עדיין מתקשים להיפרד. אני כל הזמן מעסיק את עצמי, אני כל הזמן עם חברים, לא היה לי רגע של לשבת רגע בשקט. ולהקל ולהבין מה קרה פה, להבין את זה שהוא לא יחזור. הוא היה רגיש ברמות, אני חושב שהחספוס הזה שמר עליו, אבל הוא היה רגיש והוא היה איש הארץ הזאת. מאוד מאוד מאוד. זה זן אחר, זה זן של מלח הארץ, אחי. הוא אריק איינשטיין של הכתבים, אחי. למרות גילו, דניאל סרב להפסיק לעבוד, ודיבורים על פרישה תמיד הוציאו אותו מדעתו. פעם צחקתי איתו, אמרתי לו, יאללה, בוא, אני רוצה פעם אחת לצלם אותך ותגיד לי, מה אתה רוצה ביום האחרון שלך? הוא אומר, לא יהיה יום כזה, לך מפה. לא הפחיד אותו, המוות, הוא היה, אני זוכר במבצעים ובמלחמות, היו אזעקות, אנחנו היינו רצים, הוא צוחק לנו, מה אתם רצים כמו עכברים? היה לנו נורא ברור שהוא לא ישרוד אם הוא לא ימשיך להיות רלוונטי ולא לשמיע את קולו. בסוף השבוע האחרון סיפר דניאל לחבריו שהוא אינו חש בטוב, אך גם הוא וגם קרוביו לא ייחסו לכך חשיבות. אני דיברתי מוצא שבת. הוא אמר, אני לא מרגיש טוב ולא מזה. אז אמרתי, לא, כן, גש למיון. אז הוא אמר, לא, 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 אני אסתדר. יש דברים מסוימים שאל תגיד לי מה לעשות. אני יודע, אני אסתדר עם זה. כשאמרתי שהטלפון שלו סגור, הבנתי שמשהו כאילו, כבר קיבלתי את זה זוויתה בלב. ואמרתי, וואלה, הטלפון שלו סגור. כי רוני, בשעות האלה, אני ישר כאילו... לא יודע, הרגשתי משהו בלב. אבל בבוקר התקשרו אליי ואמרו לי, שמע, אולי רוני דיבר איתך וחושבים שיש משהו, זה בעיה. ופשוט עליתי על האופניים ונסעתי אליו הביתה והגעתי עם עוד חבר. עלינו למעלה ופתחנו את הדלת ובאנו שהוא נפטר. בהלוויה אחר הצהריים ספדו לדניאל עמיתיו לחדשות 12, בכירי המערכת הפוליטית והצמרת הביטחונית. אהבתי אותך מאוד, רוני. האמנתי לך, שמחתי עליך, ידעתי שתמיד תשמור עליי, שאם אקלה לצרה, אם אכנס לסמטה חשוכה, אמיתית או מטאפורית, הטלפון האחד שיוציא אותי משם הוא הטלפון שלך.